שלום חברים, החמאס הוא ארגון טרור. אתם יודעים מה זה אומר שהוא ארגון טרור? מה זה אומר טרור? שמטרתו לזרוע פחד. לזרוע פחד ואימה. הוא יודע שהוא ירוג 100, 200, 1,000, אבל הוא יפחיד 7-8 מיליון. תיזהרו לא ליפול לזה. שמה אנחנו נופלים, כשאנחנו מקשיבים לחמאס. לא תראו את חיילי צה"ל מסתערים ומצלמים. לא תראו חיילי צה"ל יורים ומצלמים. אנחנו לא מצלמים, אחד, כי לחימה אצלנו היא לא תכלית. לחימה אצלנו היא צורך של הגנתי. אנחנו לא נלחמים כדי להרוג, אז אנחנו לא מצלמים. 2, כי חיי אדם חשובים לנו, אנחנו לא מצלמים כשאנחנו נלחמים. ובעיקר, כי המטרה שלנו למגר את הרוע. והם המטרה שלהם להפחיד, להחליש. חייל יורה ולידו עוד מצלמים. מאיפה אתם חושבים שלחמאס יש כל כך הרבה סרטונים? כי הם מבינים שיהיו שם 8 לוחמים, או לפחות 2 יצלמו, זה יותר מאוד 10 קנים שיורים. זה עוד הרבה יותר מזה. אל תראו סרטונים. מי שרואה סרטון נותן לחמאסניק לתקוע בו סכין. מי שרואה סרטון או מעביר סרטון או מדבר על סרטון, חטף כבר כדור בלב, הוא רק עוד לא יודע את זה. ראיתי לוחמים פצועים שנפצעו והמשיכו להסתער. אני מכיר קצינים שנפצעו והמשיכו להסתער. על הגבורה הזאת עוד נדבר הרבה שנים. אבל יש חמורים מאלה. אחד שנפצעו נפשית וכבר לא מסוגלים להסתער. כי ראו עוד סרטון ועוד סרטון. אני רואה פה כל כך הרבה שמפחדים. ממה הם מפחדים? כי הם בתוך הסרטונים האלה. החמאס אולי נתנו לנו מכה קשה בעוטף עזה, אבל הם נותנים מכה קשה בכל המדינה בסרטונים האלה. אל תראו סרטונים, אני מתחנן לפניכם. אל תראו סרטונים. לטובת הבריאות הנפשית שלכם. אל תתעסקו בטלפון. לכו תעשו דברים יצרניים. אתה לא בחזית, תעשה דברים, תתנדב, תיצור, תפעל, תלמד. אל תתעסקו בטלפון. אתם תצילו את הילדים שלכם, את החינוך ילדים שלכם, את הבריאות, את הזוגיות שלך, את החרדות שלך. אתה תציל את עצמך. רק ככה ניצלים ממחלת נפש לאומית. אל תתקרבו ללוחמה התודעתית הזאת. ודבר אחרון, אנחנו פצועים. אנחנו כמו חיה פצועה. אבל תדעו לכם שחיה פצועה היא הרבה יותר אכזרית שהיא רוצה.